יש המון דרכים להיכנס לאוניברסיטה. אפשר לנסות לקצר את הדרך, אבל אז אתה נוחת ללא הכנה מוקדמת. אפשר לנסות ולהתגלגל ונראה כבר לאן תגיע. את יכולה להשקיע המון זמן ומאמץ ולטפס לאט, לאט, לאט. ואפשר סתם להגיע ירוק. אבל אז אתה לוקח סיכון. למה לבחור בדרך הקשה? הבחינה של האוניברסיטה העברית מכינה לכם את הדרך הטובה ביותר לתואר שרציתם. לומדים רק 4 מקצועות רלוונטיים לתואר וקורס פסיכומטרי, מקבלים הטבה משמעותית בדרישת הציון לפסיכומטרי בשילוב עם תעודת המכינה, נחיתה רכה לחיים האקדמיים, תעדפה וקבלה לחוג. המכינה של האוניברסיטה העברית מכינה לכם את הדרך אל התואר.